רבנו אומר שעיקר האלוקות, התגלות האלוקות באדם זה בתוך הלב. דהיינו ברגשות שבלב. כי כשאדם מרגיש אהבה ויראת השם בתוך הלב, הוא מרגיש את הדבקות, את החיבור, את הקשר. ואין דבר יותר חזק ויותר עוצמתי מזה שאנחנו מרגישים בתוכנו את אור השם. ואור השם בתוכנו זה על ידי אהבה ויראה. להרגיש אהבת השם, יראת השם. ובאמת, בספרים הקדושים כתוב שאהבה מחולקת לשלוש בחינות. אהבת השם, אהבת התורה ואהבת ישראל. והיראה לשתיים. יראת השם ויראת תלמידי חכמים. כשאנחנו זוכים שזה יאיר בתוכנו, אומר רבנו, הלב נהיה אור אלוקות. אפשר להפוך את הלב. מה מונע? מונע אותנו הרבה פעמים הרגשות שיש לנו בעולם הזה. יש רגשות חיוביים בעולם הזה ויש רגשות שליליים בעולם הזה. כאשר אנחנו מרגישים אהבה, רחמים, חמלה, סבלנות, זה רגשות חיוביים וזה חלק מעצם האור האלוקי. אבל הכעס, ההקפדה, הקנאה, העצבות, זה בעצם המסכים שמונעים מאיתנו, מהלב שלנו להרגיש את אור השם. לכן אנחנו צריכים לדעת. עיקר עבודתנו בעולם הזה זה להרחיק את ההרגשות השליליים. העבודה שלנו זה להרחיק את העצבות, להרחיק את הכעס, את ההקפדה, את הפחדים ואת החרדות. וזה על ידי אמונה. אמונה מרחיקה את המידות הרעות מתוך לב האדם. כי כשאדם יודע שכל העולם וכל הבריאה וכל בני אדם והכל זה מונהג על ידי הקדוש ברוך הוא, זה עוזר לו להתגבר על הכעסים ועל ההקפדות. כי כמו שאמר דוד המלך, השם אמר לו כלל. כאשר הוא קיבל ביזיונות גדולים, הוא אמר, השם אמר לו כלל. בזה הוא בעצם את ההקפדה ואת הכעס העלה לאמונה. לכן על ידי התחזקות בדרך האמונה אנחנו יכולים לתקן את המידות ולקבל את אור השם בתוך הלב. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.